אני באתי מתימן. מה שמך? קראו לי אז זהרה. זהרה? כן. כן. בארץ קראו לי זהבה. שם משפחה שלך קודם? עמסאי. עמסאי? מ"ם שיניות. ואת זוכרת להגיד באיזה שנה נולדת או שאת לא יודעת? נולדתי בתימן. באיזה שנה? 33, בתימן. וגדלתי בתימן. ועלית מתי? ועליתי ב-43. בגיל 10. כן. הייתי בת 10. את זוכרת את תימן קצת? בטח שאני זוכרת. כל הכפרים, את כל הקרובים של אבא שלי. אבא שלי היה חייל. אז בואי בדיוק, נתחיל מההתחלה. תספרי לנו על ההורים שלך. אבא שלי היה קוראים לו זכריה, ואמא שלי קראו לה סלמה. לא קראו לו זכריה, קראו לו יחיה. כן. ואמא שלי קראו לה סלמה. ומאותו כפר, איפה הם נפגשו? שני כפרים, אחד מול השני. כמו נגיד בית אליעזר וחדרה. אז הוא בא ולקח אותה משם. התחתן איתה בת 10. הייתה בת 10? והיא לא רצתה לקבל אותו בכלל. בן כמה הוא היה? הוא היה אולי בן 18. 18? אבל הוא אמר, תשאיר אותה, זו אשתי, תישאר עד שתתבגר. ובאמת היא נשארה אצל ההורים אבל שלה. איך היא אמרה? מה היא אמרה? אני לא... היא בכתה ופחדה וברחה, ולא רצתה לראות כי אותו. מה היא הבינה? כי מה היא אמרה? מי זה האיש הזה שפתאום... כן, היא ראתה אותו, הוא הרי באים עם כמה. אז היא שואלת את האמא שלה, איפה החתן? אז היא אומרת לו שם באמצע. אז היא אומרת, יואו, הוא גדול יותר ממני, לא רוצה. וברחה. ברחה ולא רצתה אותו. אז אמרו לה, תשארי איתו. תשארי עד שתתבגרי, ובסדר, ניקח אותך. אז היא באמת נשארה אצל ההורים שלה, והוא נשאר אצל ההורים שלו. חיכה לה. כן. עד שהתבגרה בגיל 15, אז היא אמרה שהיא מקבלת אותו. ואז הוא בא אליה, ונשאר איתה אצל ההורים שלו. אצל ההורים שלו? אצל ההורים שלה. באיזה כפר זה? עדן. והאבא שלי היה מן הרדאי. שזה קרוב לשם. עיר. ואז נולד להם ילדה, מתה. נולדה להם ילדה שנייה ומתה. והסבא שלי והסבתא רצו לרדת לארץ. לעלות לארץ. סבא מאמא. לבוא לישראל. כן. באו, ירדו לעדן, ובעדן הם ביקשו שאנחנו נרד, נלווה אותם, זאת אומרת, ניפרד מהם. אז ירדנו, נפרדנו באמת מהם. אני זוכרת שאמרתי, אני אזרוק את עצמי לים, אחריהם. לא היה אונייה שהיא תבוא לחוף. רגע, שנייה. את אומרת, הם התחתנו, נולדה ילדה אחת. מתה. שזה כאילו אחות שלך? כן. שלא. ואחרי זה עוד אחת? ומתה. ואז את? כן. ואחרייך? אחריי בילד. אוקיי, וזהו? והוא מת גם כן. וואו. גם הוא מת בדרך כשחזרנו מעדן. חזרנו לתימן. ירדנו קודם לעדן. מה זה עדן? איפה זה? עדן זה עיר נמל, אה. שעולים באוניות. מה שאנחנו אומרים עדן? בטעות? כן, כן. אבל עדן זה עיר שאנגלים שולטים הערבים. וזה עיר ימים. ולשם נכנסים ברישיון. ושם למדנו להיות יותר מודרניים. שם יש חשמל, מים, הכל יש שם, ברזים, בת כמה את שירותים. היית? אני הייתי בת 4. אז עד אז את זוכרת משהו מהכפר לפני זה? בטח שאני זוכרת. אז חזרנו חזרה לתימן. לתימן מת לנו ילד בדרך. ואז אני זוכרת שהעירו אותי בלילה ואמרו לי, אחיך מת. מה אני מבינה? אחי מת. מי זה אמר לך? אמא שלי. איך היא אמרה את זה? אמרה לי, את יודעת שאחיך נפטר.
ממה, אבל יודעים למה? אז עלינו לתימן, עשו עוד ילד. הילד הוא מת פה בארץ. עשו עוד ילד, ועשו עוד ילד. לא, לפני הילד השני, ירדנו עוד פעם לעדן. ואז התחילה המלחמה של הגרמנים. אז עלינו בחזרה לתימן, ועשו עוד 2 ילדים, ילד וילדה, ואבא שלי בא, הוא היה חייט, היה תופר רוקם לערביות שמאלות. מה זה שמאלות? מה זה רקמה? שאין פה בארץ, אין. וכשהוא נפטר, אז ערבייה אחת אומרת, וואלה, שלא תצא השמלה מהארגז, שהיא תשאיר אותה מזכרת. והיינו ביחסים מאוד טובים עם הערבים. אז היו כאלה שאומרים לנו, רוחו יא יהוד, פלסטין בלעדכם. אבל לא שמענו. העיקר אני, אחרי שההורים שלי, אבא שלי בא, אמר, כואב לי הראש, כואב לי הראש, אף פעם הוא לא אמר. שכב 3 ימים, אחרי 5 ימים נפטר. זה פה. לא, בתימן. בתימן. שנייה, אני מנסה לעשות סדר במה שאמרת. בהתחלה ירדתם עם סבא וסבתא לעדן. ירדנו לבד. סבא וסבתא ירדו לבד. ירדו. אנחנו... ולמה אמרת שאת רוצה לקפוץ לים? רציתי ללכת אחריהם. אוקיי. אהבת אותה. כן, אהבתי את הסבתא שלי מאוד. היית קשורה אליה. אז לא, אז לקחו אותי. ואז עלינו לתימן, עשו עוד ילד וירדנו עוד פעם לעדן. אז התחילה המלחמה של הגרמנים. אבל מה זה המלחמה של הגרמנים? מלחמת העולם? כן. לא, אבל את נולדת ב-43, זה כבר היה לקראת סוף המלחמה. כן, הייתה כבר סוף המלחמה. הגיע כן, הייתה כוננות כזאת. אוקיי. אז עלינו בחזרה לתימן, עשו 2 ילדים, ואז אבא שלי נפטר, ואמא שלי ישבה ככה. אומרים לה, דודה שלה אומרת לה, תבכי, בעלך מת. אז אומרת לו, הוא לא מת. הוא שבוע חתן, אני שבוע הבא אחריו. וכך זה היה. מהו שבוע? שבוע בדיוק. הוא נפטר ביום חמישי, והיא נפטרה ביום שישי. בליל שבת. הייתי בת 10. שני ההורים שלך? נפטרו. והייתה לי ילדה בת 6 חודשים. אחות? אחות. וחוץ מהאחות הזאת עוד 2 ילדים. ילד בן 2 וילד בן 6. אז הילד בן 6... רגע, הייתם בכפר? בכפר. מי היה איתכם שם? המשפחה. משפחה שקרובים. אחות של אמא שלי והאחות של הסבא שלי. היו כולנו ביחד. אז לקחו את האחי הגדול לדוד שלי, ואותי לקחו למשפחה עם הילד. הילדה גם נפטרה. נכון? נשארה, כן. נשארה בידיים שלי. אני רואה שהיא לא בסדר. אני אומרת, דודה, בואי תראי את הילדה. אז היא התחילה להקיא, נפטרה מחוסר אוכל. כי לא היה מי שעשה לה, לתת לה לינוק משד. אז היא נפטרה. איך את היית בכל מה הבנת בגיל 10 שנים? לא הבנתי כלום, אבל זרמתי עם זה. מה אני אעשה? פתאום אין אבא. כן. פתאום אין... וילד בן 2 היה תופס אותי ככה. תופס לי את הבגד ככה. הוא היה רזה, כמו ביפרה. אתה זוכרת ביפרה? היה לו רק בטן והעיניים, וזהו. וכל הזמן בכה. איך קוראים לו? יחיא היה, קוראים לו, על שם האבא. הוא עוד איתנו? הוא איתנו. איפה הוא גר? בחדרה. כן. בבוקר דיבר איתי. אז בעצם נשארתם רק את ויחיא? ועובדיה. נשאר עוד אחת, קראו לו עוואו. ובכפר הזה, מה זה היה הכפר הזה? היו שם... כפר ערבי גדול, ואנחנו, היה כמו חדרה. הערבים גרו בחדרה, אנחנו גרנו בחפציבה, בבית אליעזר. אז שמרו שם על המסורת? כן, אנחנו שמרנו על המסורת שלנו. את זוכרת לפני שההורים נפטרו? זוכרת הכל. מה למשל היה? זוכרת את המאכלים, זוכרת את
ישיבות שלהם, זוכרת שהיו באים לאבא שלי 3-4 אנשים עם הנרגילה הזאת, וכל הזמן אבא שלי היה יושב לתפור. ערב שבת עשו... ערב שבת עשינו, ערב שבת, היו באים הערבים, קנים בנו. יש לכם ריח טוב של אוכל, איך אתם עושים, מה אתם עושים? אז היינו אומרים להם, והם היו איתנו. מי היה, סבתא הייתה מכינה עוד לפני ש... לא, אחרי שסבתא הלכה. אז אמא הייתה מבשלת? רק אמא הייתה מבשלת. מה, איזה אוכל היה? הייתה עושה לחם, פיתות, מדורה. מדורה הכל תחנה, ועשתה לחם. ועשינו עסיד ומרק וחילבה והכל. כן, עשינו כמו שאנחנו עושים בארץ. והילדים הלכו לחדר, והיה... כן, הילדים בחדר, ואנחנו... למרות שלך עוד לא היה אחים. היה לי עוד 2. אבל אז הם עוד לא, הם היו קטנים. כן, היו קטנים, כן. אבל הבני דודים או... היו באים בני דודים בכפר השני. כן. בני דודים היו לי הרבה. היו לי 5 דודים ודודות. הם היו מביאים הרבה ילדים שם. והסבא שלי גר בכפר השני עם בית עם 2 קומות, מאבנים. כן. והיה לו פרות ומשק, והסבא הראשון גם כן היה, גרנו אצלו. אז אחר כך כשהרבא... זוכרת מנגינות מהכפר, מנגינות של שרו... מנגינות בפח, כמו שאתה רואה את ציון גולן, בדיוק. שרו בפח, נשים לבד, גברים לבד, חתונה הייתה, היו עושים בית כנסת והנשים בבית. זו הייתה חתונה. איפה, היה לכם שוחט או שאתם שחטתם? לא היה לנו שוחט. חמי היה שוחט, והיו עוד 2 שוחטים. והיינו הולכים שוחטים אצלהם. וכשהיו צריכים לשחוט משהו גדול, היו שוחטים ביחד, פרה, ומתחלקים כל המשפחות. זה את ממש זוכרת את זה? כן, אני זוכרת. אצלכם בחצר היו שוחטים? כן, שוחטים את הפרה, ומחלקים אותה לרבע, לשמינית וזה. והיה לה, זה בחגים היו עושים. איזה חג את הכי זוכרת? חג פסח, חג סוכות. מה היה בפסח מיוחד? חג פסח היה הכל כשר. היו אוכלים רק קמח חיטה, שהוא מוכשר, ודורה. דורה היה מותר כל השנה. אז היו עושים בכלים מיוחדים? כן, היה כלים מיוחדים, חרסינה. וליל הסדר? ליל הסדר ישבו ועשו סדר. מי עשה? מי ערך? הסבא, הילדים. היה סדר יפה, כמו שבארץ, כמו שעשינו בארץ. אז בעצם עד שירדתם לעדן, הכל היה כרגיל. הכל היה כרגיל. ילדים, כי אז מתו ילדים. היה הכל כרגיל. אני הלכתי לסבא שלי ברבי, ועובדיה הלך לדוד, כי הוא היה גדול, ואני הייתי עם הילד הקטן. הספקת עוד להיפרד מאמא שלך, להגיד לה משהו? שום דבר, שום דבר. היא שכבה, ירדה לקבר של האבא, בכתה, עלתה, ישבה על ידו. אני אומרת לה, אמא, תבכי, תבכי. אז היא אומרת, אני לא יכולה. הפעם השנייה שבאה ביום שני, תפסה במשקוף ככה, הסתכלה עלינו, והדמעות ירדו לה ונפלה. שבוע. ונפלה עד ליל שבת. ליל שבת נפטרה. אבא נפטר ביום חמישי בליל שבת. אז מי אמר לך? מי סיפר לך את זה? אני זוכרת את זה. לא, אבל מישהו בא מי היה איתך? אף אחד. השכנים, הדודות היו באות ונכנסות, יוצאות. ומה, היה שם איזה סערת רגשות? בטח שהיה סערת רגשות, ובכי, וסבתא שלי, הדודה שלי, והאחות של סבתא שלי. היו אז מה, מקוננות כאלה? איך זה... מה היה? היה מקוננות או שלא? בטח שהיה מקוננות. היו באות, יושבות, בוכות. אז אחרי שגמרנו את השבעה, המשרתי עם הילדה, דוד שלי אומר לי, בואי לסבא שלך. אמרתי לו, לא, קודם נגמור את השבעה של האמא. גמרנו את השבעה של האמא, נפטרה הילדה. עוד פעם שבעה. 3 שבועות. אנחנו באבל.
זאת אומרת, אני ואחי. ואז בא הסבא, לקח אותנו לכפר השני, ושם ישבנו אצלו, זה היה לפני פסח, ואני זוכרת שהוא גר בקומה שנייה, ואני ישנתי עם אחי הקטן שמה, ואחי הגדול אצל הדוד. אז באה הדודה שלי אומרת לי, תרדו לאכול. ירדתי למדרגות, עמדתי ככה, והילד בידיים. הסתכלתי על השולחן, הסתכלתי על מי יושבים, ופרצתי בבכי. כי מה? אז אמרתי לה, תאכלו, תשתו, ואני חוזרת למעלה. כי פתאום היה לך קשה לראות משפחה? כי היה לי קשה מאוד, קשה מאוד. וראיתי שאחי חולה ולא אוכל. הייתי אוכלת גימה לפה שלי ולגימה לפה שלו. פחדת שגם הוא... אה? פחדת גם עליו. בטח, הוא היה בידיים שלי, מה? אני אוכלת לגימה והוא לגימה. ואז אמרתי ליום השני, התעוררתי, אמרתי לו, סבא, אם אתה לא תוריד אותי לעדן, אני הולכת לחברים של אבא שלי. אני לוקחת את האחים שלי והולכת לחברים של אבא שלי. החברים של אבא שלי היו ערבים. היו ערבים מאוד טובים. אז הוא פחד לקח את הדוד שלי, זה שאחי אצלו. אמר לו, תשמע יא בני, אתה יודע שאחיך חיתן אותך, ואחיך אמר לך שהילדים שלו בצווארך, תיקח אותם לעדן. אני זקן, אני לא יכול ללכת. אז הדוד שלי הסכים, ואמר, טוב, קח אותם. היום השני לקח אותי למכור את כל הדרבע שלו, את השטויות שלו. ואני הייתי הולכת והרגל שלי מתעקמת בחול. ואני אומרת, בסדר, הכל בסדר. הכל בסדר, העיקר שיקח אותנו. כמה הליכה זה? כמה ימים? 7 ימים הלכנו. היה לכם מים, משהו? מה? היה לכם מים? היה לנו מים ואוכל, והיינו מגיעים גם לכפרים של הערבים. והיינו לוקחים אצלהם. אבל עשינו לנו עוגיות וזה, ולקחו אוכל, והזכירו לנו חמורים, והיינו רוכבים על החמורים, היה לנו חוויה בדרך. והדודה שלי, הוא רק התחתן, והייתה בהיריון. היא לקחה את אחותה איתה, שתהיה איתה. הגענו לעיר שקראו לה ضالع, זה כבר קרובה לעדן. עשינו את השבת שמה, אצל היהודים, ולמחרת קמנו בבוקר ויצאנו עם אוטו. משם כבר יש אוטו מסעית. לקחה אותנו מסעית שהיינו צריכים לסחוב אותה, לדחוף אותה שתעלה. הגענו לשייך. בשייך זה שייך לעדן. ועדן נכנסים רק ברישיון. אז בא מישהו שיצא מתימן, מנחליאל בא, לעזור ליהודים להיכנס לארץ. זה היה מצב, סוף המלחמה של הגרמנים. והיה מצב קשה, מאוד קשה. אז בא אלינו, חפש את הילדים של שמע. אנחנו ילדים של שמע. אז אמרתי לו, אנחנו פה. אז הוא בא הביא לנו אוכל. מה זה שמע? שמע זה משפחה. אז הוא בא הביא לנו אוכל, הביא לנו בגדים. רגע, אבל זה המשפחה של אבא כאילו? של אבא, כן. שהוא היה מסאי, לא? כן. אז למה שמע? מה זה היה? לא אמרת שהמסאי זה היה שם? המסאי זה שם של הסבא שלי, מאמא. אוקיי. ושמע זה אבא שלי, אז את בעצם היית, איך אמרת, איך קראו לך? זהרה, זהרה שמע. כן. אוקיי. אז אני באתי ואמרתי לו שאני פה ואני מכירה אותו. והוא אמר לי שהסבתא שלי שלחה אותו מנחליאל. סבתא שלי קראו לה בידור, אסתר בארץ. והיה לה כבר בית והיה לה בן עוד. איפה? בנחליאל. אוקיי.
אז הוא בא, נתן לי בגדים וסמלה וזה. אחרי 3-4 ימים, הוא אומר לי, אני אכניס אותך לעדן במקום הבת שלי. יש לו בת בגיל שלי. הוא יכניס אותי, ואחר כך הוא יביא את האחים שלי. אז אני פחדתי שזכריה ימות, היה חולה ורזה, ואין לו מה... אמרתי לו, לא, אבל אני לא יכולה לעזוב אותם וללכת וזה. אז הוא אומר לי, אני מבטיח לך יומיים אחרייכם. אז דיברתי עם אחי הגדול, אמרתי לו, תשמע, אתה תשמור על אחיך, אתה אצל הדוד, והדוד ישמור עליך, ואני אכנס לעדן ונראה, יומיים יביאו אתכם, נראה. אז באמת, אחרי יומיים אני יושבת במדרגות בשעה 5 בבוקר, ואני רואה מישהו, ילד אחד על הגב שלו וילד אחד ביד שלו. והגיעו לבית. התרגשת? הביאו אותם דרך ההרים. התרגשת שבא? בטח, איזו שאלה. אז אמרתי לאחי, נשקתי אותו, חיבקתי אותו הגדול, אמרתי לו, שב כאן, ואל תזוז מהמדרגות. אתה יושב כאן, ואני לוקחת את אחיך לבית חולים, כי אני כבר מכירה את בית חולים, הייתי שמה. אז הוא אומר לי, טוב, אמרתי לו, אף אחד לא ייקח אותך מפה. רק אם תגידו לך, רחל, קורא לך, אז תיכנס. זה היה בית על 2 קומות, שהעדניה היו בונים בתים ומקדישים אותם לתימנים, שבאים מתימן או יהודים, זה קודש, תגורו בהם. בסדר, לקחתי את הילד, הלכתי לבית חולים, אני זוכרת את זה כמו היום. באה אחות כושית, סומליה, הכניסה אותו לרופאה, הרופאה בדקה אותו ובדקה אותו, דקרה לו זריקות בכל הגוף. אמרה, הוא בסדר, הוא בריא, הוא פשוט רעב ללחם. אז אמרתי לה, מה, אז אמרת, לא יקבלו אותו. דיברנו בערבית. אז היא אומרת לי, אבל אני לא יכולה לקבל אותו. אמרתי לה, תעשי לי טובה, התחלתי לבכות, וסיפרתי לה שאין לי אבא, שאין לי אמא, שאין לי אף אחד, אני גדולה שלהם. ושאני לא יכולה להחזיק אותו, ואין לי איפה להאכיל אותו. אז היא אמרה לי, טוב, תחכי. נכנסה עם הרופאה, דיברה. יצאה, אמרה לי, טוב, אנחנו מקבלים אותו בבית חולים. איך שאני יוצאת הביתה, שמחתי, הורידה אותו ממני, ואני שומעת אותו במדרגות פוחה, וקורא לי. אבל מה אני אעשה? הלכתי, ראיתי את הילד השני, אשתו של הבחור הזה שהכניס אותנו. נכנסנו, אכלנו, שתינו אצלה, אמרה לי, היא שכנה של הסבתא, והיא באה מהארץ. בסדר, ישבנו אצלה איזה שבוע, הייתי הולכת כל יום לבקר אותו, את זכריה, וכל יום תופס אותי. לא, אני רוצה איתך. והתחיל להתחזק, התחיל לעמוד, כבר עומד. ואז אמר לי, תשמעי, תביאי עכשיו את הדוד שלך, שיבקר אותו, אותך אני מכניס לארץ. אמרתי, בסדר. הבאתי את הדוד שלי בא, והתחיל לבקר ככה, ולהכניס אותו, להוציא אותו מהמדרגות. היא אומרת לו, האחות אומרת לו, איפה אחותו? אז היא אומרת לי, לא מרגישה טוב. ואני כבר באונייה. אחרי שבוע, הוא אומר, אתה עכשיו תוציא אותו, מונית מחכה לך בחוץ. ישר קפיץ אותו ישר לתוך האונייה. את 2 האחים. בסדר, הגיעו, אני באונייה, והם אומרים לי, האחים שלך באונייה אחרייך. היה כוננות של 3 ימים, יומיים, עם הגרמנים, ועמדו האנגלים על האונייה, ושמרו. בסדר, העיקר הגעתי לעתלית. אני הגעתי לעתלית, מהעתלית הכניסו אותי לשפיה. מאיר שפיה, על יד זכרו. נכנסתי שמה, והאחים שלי הגיעו, אז שאלו את הדוד שלי אם הוא רוצה אותם, הוא אומר, מה, אני עכשיו אין לי בית, אין לי כלום. מה אני אקח אותם? לאן אני אקח אותם? אז באו מרחובות, משפחות, לקחו אותם לרחובות. כל אחד אצל משפחה. משפחות אומנות. של תימנים. כן.
משפחות אומנות. וגידלו אותם שם, גידלו אותם 4 שנים. ואיפה את ידעת שהם שם? אני ידעתי, בטח שידעתי שהם שם, אבל 4 שנים לא ראיתי אותם. לא יצאת משפיה אליהם? יצאתי משפיה אחרי חודש, אחרי חודשיים. וחזרתי שם עוד חודשיים, נשארתי 6 חודשים בשפיה. ובשפיה באה הסבתא שלי, לקחה אותי, אני אלמד אותך ואני אעשה לך ואני אעשה לך ואני... חרב. הגעתי לפה, אומרת לי, כל אחד יעבוד על הבטן שלו. הלכתי לעבוד משק בית, ילדה בת 12. הייתי עובדת 2-3 בורחת. 2-3 בורחת. והם גרו בנחליאל? כן. שזה איפה? פה בחדרה. זה שכונה בחדרה? זו שכונה של תימנים. כשהגיעו לכאן, התימנים היו שם. התימנים הראשונים. בסדר. גרתי אצלה, עבדתי, הלכתי אחר כך לאבן יהודה, לדוד שלי. לא היה לי טוב. לא היה לך טוב אצל סבתא? אצל הדוד לא היה לי טוב. אצל סבתא? אצל הסבתא היה לי טוב. כי הייתם קשורות, אמרת. כן. הלכתי לדוד, ישבתי שם חודש, ברחתי. חזרתי בחזרה לנחליאל. הם היו גרים באוהלים באבן יהודה. אז חזרתי לנחליאל, עבדתי משק בית, וככה גדלתי. אמרתי לסבתא, אני רוצה ללמוד בקיץ. 2 בבית ספר עמל. אמרה, אני לא יכולה, אין לי כואבס, ואני אמרתי לה, לא צריך. קניתי ספר של כיתה א', והתחלתי ללמוד א', ב', ג', ד', וככה למדתי לקרוא. למדתי בכוחות עצמי. וכשאז בא קרוב משפחה שלי, התלבש עליי, לא רצה לעזוב אותי. אני מתחתן איתך. גייס אותי לאצ"ל, הייתי במחתרת, והוא היה במחתרת, ואז יום אחד הוא נעצר. עצרו אותו הבריטים, כבר היינו מאורסים. הייתי כולה בת 14. רגע, אני שנייה רוצה להבין משהו. באת לכאן לפני שקמה המדינה? לפני, בטח. אז את ילידת לא 43, את ילידת 33. אז בוא נגיד את זה. 33. זהו, לא יפה, ובאת לפה ב-43. כן, 43 נכנסתי. אוקיי, זהו, כל הזמן לא הסתדר לי כן, נכון. אז הוא גייס אותך לאצ"ל? אז הוא גייס אותי לאצ"ל, והוא היה באצ"ל, ואז עשינו באמת עבודות לאצ"ל. הייתי בנתניה חודש, שירתתי את האצ"ל בפרדס, בנתניה. ואחר כך הוא נעצר, עצרו אותו ללטרון. איך קראו לו? יפת. 2 היה בלטרון. במעצר. הוא יפת עמסאי. חיכית לו. כן, אז האימא שלו היא אחות של הסבתא שלי. הבנת? ואז הוא נשאר 2, אחרי 2 השתחרר, ובא רוצה להתחתן. אמרתי לו, מה נתחתן? אין לנו גרוש. אני עבדתי 3 לירות, הייתי מקבלת לחודש. פעם קונה לי בגד, פעם קונה לו בגד, פעם מבקרת אותו, פעם בחודש. לא נתנו הבריטים לבקר, פעם בחודש. לנסוע לירושלים, להוציא רישיון, לחזור ללטרון ולבקר שעה. לא, התחתנו לכיס שלי, בן וחיים. היה לו 2 חדרים ו2 ילדים. גרנו אצלהם. התחתנתם את ויפת? כן. חתונה גדולה או ש... לא, חתונה בחצר. איזה חתונה גדולה. סבתא הייתה בחתונה? בטח, אצלה, בחצר שלה. וסבא כבר... וסבא היה. הכל היה, דוד שלי היה, הכל היה. סברי רגע על החתונה הזאת. באנו, אני אומרת לך, הוא הלך לקח 20 לירות מזה ו20 לירות מזה, קנה טבעות וקנה זה הכל. וקנה מיטה, ברזל. ואז באתי לסבתא, אמרתי לה, אני מתחתנת, אמרתי לי, יאללה בואי נעשה לכם חתונה. באו לחצר, איזה 10 אנשים היו בחתונה, לא יותר מזה. ועשינו את החופה בחצר ונכנסנו לבית, הוא לקחו אותו לבית הכנסת, אז הוא אומר לי,
את יודעת שעל השולחן אין לי כלום, שלח מישהו. אני אומרת לי, תגיד לו שיבוא ייקח מאצלי. גם לי על השולחן אין כלום. אז הוא מה עשה? הלך הזמין מונית. בא אומר, שלח מישהו לקרוא לי. אמר לי, תעלי למונית. ברחנו לנווה חיים. הלכנו, ישנו שם בנווה חיים. ובבוקר קמנו. אצל גיסתי אכלנו ארוחת בוקר. אח שלו. זה היה אח שלו. ולמחרת בבוקר קם הסבא בא. הוא אומר, יא בני, תעלו תנקו את הבית, פסח, אמא שלך חולה. בחפצי בה. ולבעלי היה מגרש בנדחי. מגרש שהוא קנה אותו. מה עשה? הלך מכר אותו. ובנה חדר בחפצי בה. בנה חדר בחפצי בה, הלכתי ואני בהיריון. לחפצי בה חזרנו. והוא... התעייפתי כבר. אנחנו נקצר תכף. אז הייתם בחפצי בה, שם נולד הילד הראשון? הילד הראשון מת. נולד מת. בעלי היה בצבא. ואז אני התחלתי... איזה שנה זה היה? זה כבר היה קמה המדינה או שהוא... לא, זה בקום המדינה. איך שחררו אותו מלטרון. הבריטים עזבו את הארץ, בן גוריון הכריז על המדינה. התחתנתם. ואז אנחנו התחתנו. עוד לא היה כלום. לא היה רבנות, לא היה כלום. רב מנחליאל בא חתם לנו ועשה לנו את החופה. נכנס להיריון תימני. והתינוק מת. ואז התינוק יצא מת בחפצי בה. ואז הוא הלך לצבא, ואני כל יום בכיתי לו. כל יום תפסתי אותו, לא נתתי לו ללכת. אתה לא הולך לצבא. אני לא נשארת פה לבד. היו כמה זקנים, כמה משפחות מבוגרים, שאישה אחת התנדבה באדמה, ובנו להם את החדר ומטבח, בנוחיות בחצר. חדר ומטבח, ואנחנו בנינו חדר על ידם. וכל פעם שהוא היה הולך לצבא, היא תופסת אותו, אתה לא הולך, אתה לא הולך. ויושבת בוכה. אז יום אחד הוא ברח. הוא ברח, והמשטרה צבאית באה את המטוסים. ואז באו, אחר כך הוא השתחרר, עשה להם צרות בצבא, ועשה את עצמו חולה וכל הצרות, השתחרר. השתחרר, קיבל 200 לירות מהצבא. בא פתח חנות מכולת, ועבדתי במכולת. הוא כל היום היה בחוף הים. הוא הלך לחוף הים? חוף הים. התחיל לדוג, התחיל לחפש קרשים, התחיל לחפש מציאות, מטבעות, עתיקות. לא עבד. לא עבד. ככה 10 שנים עשה. ואני עובדת במכולת. אין מכולת, מה יש מכולת? נולדו ילדים? לחם, כן. נולדו לנו עוד ילד, עוד 2 בנות, זוג ועוד אחת. ואחר כך עוד בן, ונולדו לנו 7 ילדים, בקיצור. כשהוא כל הזמן בים בזמן? בזמן הזה הוא כל הזמן מה היה. עושה ילד הולך לים? בקיצור, חיינו טוב, אחר כך התחלנו להתאושש, קנינו את הבית של השכן, קנינו בית עוד למעלה, העברנו את הזקנים למעלה, אבל תמכנו בהם, כמו אבא ואמא שלי. שמרתם על... שמרנו עליהם כמו על אבל הנשמה. נגיד שבת עשיתם כמו בתימן? כן, בדיוק כמו בתימן. כן, שמרתם שבת? שמרנו שבת, שמרנו חגים, קידשנו. השאלת אוכל תימני? אוכל תימני עשיתי גם את האוכל אשכנזי, כי עבדתי משק בית. הייתי אומרת לגברת, כשאת עושה את זה תקראי לי לראות. כשאת עושה את זה תקראי לי. וככה למדתי גם לבשל. עשיתי סלק, עשיתי פירה, אבל את האוכל התימני מי לימד אותך? עשיתי מרק תימני. שזה איפה למדת? בתימן. איפה מתימן ידעת? כן. תימן, הייתי רואה את האמא שלי איך היא עושה. והייתי עושה, אז לימדנו. קטנה.
כן, הייתי קטנה, אבל הייתי... את היית קטנה גדולה. כן, הייתי לומדת. וככה הגענו לפה, וככה חיינו, וככה התקדמנו. ואז הזקנים נפטרו שניהם. היו כמו אבא ואמא שלי, כי היא אחות של הסבתא שלי. והסבא שלי והסבא נפטרו בנחליאל. הסבתא נפטרה במלבן, פרדס חנה. והסבתא של בעלי נפטרה אצלנו. והסבא נפטר בבית. הלכתי והבאתי לו רופא. הרופא אומר לי, מסכן, הוא כבר לא בולע. הגיס שלי אמר, קחו אותו לבית חולים, אני לא יכול לטפל. אמרתי לו, אל תטפל. טיפלתי בו עד שהוא נפטר. וככה. תגידי, אני רוצה לשאול שאלה. כן. את, מאז שאת מאוד מאוד קטנה, כן. יש סביבך דברים קשים. מה יש סביבי? דברים קשים, מת לך. כן, נכון, נכון, נכון. נכון, היה לי חיים קשים. ידעת גם לשמוח, או שכל הזמן היית בתוך המעגל הזה של העצב? הייתי כל הזמן בתוך המסגרת של המשפחה. אבל ידעת לשמוח גם? היו לך רגעים שמחים כשנולדו הילדים? שלי? כן, ברור. שהייתי שמחה שנולדו לי הילדים, והיו לי חיים טובים עם הבעל. הוא היה בחור טוב, והוא עשה הכל בבית. הוא ידע הכל לעשות. הוא אפילו בנה מיטה, ובנה ארון, הכל עשה בבית. אחר כך נפרדנו. נפרדתם? כן, הוא קיבל קצת סיבוב ראש. לפני כמה התחיל להגיד שאני בוגדת בו, לקראת הזקנה, לפני 20 שנה. התחיל להגיד לי, את בוגדת בי, את מתחבקת עם זה, את מתנשקת עם זה. אני אומרת לו, יפת, איפה אני מתחבקת? איפה אני מתנשקת? אני כבר זקנה. הוא אומר לי, לא, זה... אז פעם. את לא בת 80? כן. 90? עכשיו אני בת 91. הוא נפטר לפני... הוא זוכר, הילדה שלו זוכרת. לא הייתם בקשר? לא היינו בקשר, התגרשנו. הוא רצה להתגרש, אני לא רציתי. הוא אומר לי, בואי נתגרש. אמרתי לו, למה? אנחנו כבר זקנים. ואף אחד לא האמין שאנחנו מתגרשים. כי ראו אותנו איך אנחנו חיים. אבל הוא התחרפן, התחיל להגיד שרודפים אחריו וזה. לא, נניח לא. כן, נניח לו. זכותו מקומו. תגידי, אחרי כל השנים האלה, מה הדבר שהכי חשוב לך שיזכרו הילדים והנינים? מה המסר שהיית רוצה להעביר להם? הילדים שלי יודעים הכל. הכל, כל המסר הם יודעים. הם יודעים שאבא שלהם התחרפן. לא, אבל משהו, דברים טובים שאת רוצה. דברים טובים, שהיה לי מכולת ושהם גדלו בנחת ושהם למדו כולם. והכל בסדר. והם אוהבים אותי מאוד מאוד. כולם קשורים אליי. ומה חשוב שהם ידעו בחיים? מה חשוב שהם... משהו ש... שיהיו בני אדם, שילמדו, שאוהבו אחד את השני, שיכבדו אחד את השני. זה מה שאני רוצה.